תוכנית קרי של הממשל האמריקני מסתמנת כפריצת דרך לשלום בין ישראל לפלסטינים, וכרגיל אוחזת פאניקה בכל פחדני השלום בצד הישראלי. ערב טוב לשר הפלסטיני לענייני זעם בלתי נשלט, מר טוויל פדיחה. שלום וערב חשוב. כבוד השר, לאחרונה אמרת שאם לא תושג התקדמות, השטח יבער. לא, לא, אני לא מתבטא בכזאת אלימות. זה אמר ההוא שרוצה לגרש את כל המתנחלים. אבו מרזוק. לא, ניצן אלון. אז נכון שכל המהומות בעצם מאורגנות על ידכם. מה בדעור? זה העם. זה פשוט העם שלנו, מאוד יקה. וצריך סקיג'ואל ברור לספונטניות. אבל עכשיו תהיה תוכנית קרי והכל יהיה בסדר. אתה יכול להסביר לנו באופן כללי את עיקרי התוכנית? כן, התוכנית זה שאתם תעזבו את היישובים, תוציאו את כל היהודים, תורידו את הגדר ותוצאו מהגדה. כן, ועוד דבר קטן, ותפרקו את צהל. ובתמורה נקיים יחסי שכנות טובה ויחסים דיפלומטיים. לא, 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 לא. שתצאו, תפרקו, תתפרקו, ושאחרי זה תצאו בכלל. אתה מתכוון לצא משטחי B ו-C, ונקבל כמובן ערבויות ביטחון. למה ערבויות? כדי שיתקיים הסכם השלום. למה שלום? התוכנית זה שאתם תצאו מכל המקומות, תתכנסו בקפה אורנה ואילה ותחכו להוראות. למרות שאורנה ואילה מופיע בקוראן כמקום קדוש, ואומרים שמי שמסכים לזה הוא בוגד. אני מאוד מסתכן בשבילכם. זאת אומרת שנפנה את אזורי B ו-C במסגרת הסכם כולל, כדי שאזור A יישאר... מה? איזה A, B ו-C? מה זה? בוץ ודורה? מה לא ברור? אתם יוצאים, מפרקים, מתפרקים, מפנים, וסלמת. סלמת במובן של הסכם שלום, שבמסגרתו, כמובן... שום מסגרתו, הלס, במסגרתו! הנעל זו מחווה סמלית של צעד לקראת השלום? תגידו, יעל גרמן לקחה לכם את המוח להשאלה? אני... רוצים שתצאו ותמותו, לא שלום. לא יעשים, לא צעד, תצאו, תעמודו וזהו. צריך אוניברסיטה בשביל להבין את זה. הבנתי. ברוך השם. אתה מתכוון שבמסגרת הסכם שלום רק הרוב היהודי יישאר בריבונות ישראל. די, לא, די, לא יפה. אתכם לבד, שתיים. אולי נפוצץ אתכם. אני בא לפוצץ. רגע, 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 רק עוד שאלה, איך ייתכן שהאמריקנים בנו הסכם כזה? אני יודע, חברים שלכם, לא שלי.